من تقريبا 3 سنين ان اجاني ولد بالمستشفى، قالوا لي الولد ما بيسمعش. احنا الخبر كان اول بالبدايه كان كصدمه إلنا. שמתי לב ממש בשבועות הראשונים ללידה שלה שהיא לא מגיבה לרעש, וזה קצת גרם לי לחשוד. למרות שאשתי רופאה והיא אמרה לי שאני מדבר שטויות, אבל אנחנו פוגשים את המשפחה ברגע קריטי בחיים שלה, ברגע שהיא בעצם, התינוק או התינוקת נולדים, ובהתחלה יש חשד ללקות שמיעה, ואחר כך יש גם את הבשורה. אני חושב שמיכה הוא אחד הארגונים הכי יפים בארץ. ארגון שהוקם על ידי הורים לילדים עם לקות שמיעה, שהדרייב שלו נובע מהמצוקה שלהם, מהתחושות שלהם, מהמקום שבו הם היו ועדיין נמצאים, ומהרצון לתרום להורים אחרים בשביל להקל עליהם את אותו מסע מפרך שהם עברו. ילד הוא לא אפרכסת, וילד הוא לא רק כוכליה, ילד הוא עולם ומלואו. ואנחנו כאן לא רק כדי לתקן את החלק שהוא מקולקל לכאורה, אלא אנחנו מסתכלים על הייחודיות של אותו ילד וילדה. יש לנו את היכולת הזאת, ויש לנו גם את האג'נדה הזו, שאנחנו מסתכלים על הילד בכל ההיבטים ההתפתחותיים שלו. גם הרגשי, גם המוטורי, וגם כמובן השמיעתי והשפתי. מבחינתי זה קודם כל גן ילדים. הילדים הם קודם כל ילדים. כמו בכל יום רגיל, הפעילות האהובה על כולם זה לרוץ, להשתולל ולרקוד. أنا بطلع على ولاد السنة اللي هن كانوا صغار، بشوف قديش هن تقدموا قديش اتطوروا، لأنه بالنهاية هن كمان ناس اللي بيستحقوا هذا الإشي. והיום אנחנו בעצם נאלצים, בגלל שאנחנו במקום כל כך צפוף, נאלצים לדחות פניות. הצפיפות פה, הדוחק, הוויכוחים, איזה ילד עכשיו יהיה באיזה מקום בשביל שיהיה לו מקום קצת יותר פרטי, כמה ילדים יכולים להיכנס לגן, הגיע הזמן שהם ייפסקו, הגיע הזמן שיתנו להורים של הילדים מקום שמכבד אותם, שמכבד את הילדים, שנותן להם הרגשה, למרות שהם מרגישים נורא מסכנים בהתחלה, שהמקום הוא לא מסכן. בחרנו את השכונה אבו תור מכיוון שזאת שכונה מעורבת של אוכלוסייה יהודית וערבית שנמצאת בדיוק על קו התפר. בבניין החדש יהיו כיתות עם תקן, ויהיו חדרי טיפול שהם הולמים את הצרכים שלנו. בכיתות אנחנו נוכל לקבל גם את הילדים הקיימים, וגם להזמין בעצם יתר האוכלוסייה ליהנות מהשירותים שניתנים במיכה. وانا بتصور لما بجي على ميخا هون بجي على ميخا على اهلي وبجي على بيتي، هذا اللي انا بحسه هون منهم، هم هيك انا بتصور بحسوا مني، وانا بحط الثقه كلها، يعني بكونش عندي شك 1% انه ابني مثلا ممكن يكون في ميخا ناقصه شيء او ممكن يكون في ميخا بحاجه لشيء. بتصور زي ما انا قلبي عليه وبدي اياه وبحبه، نفس الشيء هم بيتعاملوا معه.